שלום וברוכים הבאים לעוד שיעור מאבונלי. בשיעור זה אסביר כיצד מפעילים את מכונת התפירה. אני לוקחת פיסת בד מקופלת לשניים ומניחה אותה תחת רגל המכונה. אני מורידה את רגל המכונה בעזרת ידית הממוקמת באזור המחט. אני לוחצת על דוושת המכונה בעזרת הרגל והמכונה תופרת. כעת אני רוצה לתפור תפר בכיוון ההפוך. אני לוחצת על ידית התפירה האחורנית, הממוקמת באזור הקדמי ימני של המכונה. אני לוחצת על הדוושה ותופרת אחורה. תפירה אחורה נקראת תפר חיזוק. זהו תפר המשמש לקיבוע התפר ומניעת פרימה, ויש לבצע אותו באורך מספר תחים, בתחילה וסיום של כל תפר. כעת אני מרימה את הרגל ומשחררת את הבד. שימו לב, יש להימנע מתפירת שכבת בד אחת. הדבר יכול לגרור הסתבכות של החוטים במנגנון המכונה. השתדלו תמיד לתפור שני בדים ביחד. תודה שצפיתם בעוד שיעור מאבונלי. לשאלות, ברורים ושיעורים נוספים, ייכנסו לאבונלי, co.il. להתראות.